קל? אוקיי, כן. קל? אוקיי. קרוספיט עפולה. קוואליפיירס, אריאל 2025, 21, 2, 3, 25, 1, 2, 3. עמית ביטון. עמית ביטון, סיכום. אני לא לחוץ בכלל. בכלל. אני לא לחוץ כמו בכלל. מה, תגיד לי מה? שאין כלום. בוא נראה שזה מוד של 20 קילו גרמי. רגע, עמית. מוד של רוג, 20 קילו. פלטה 15. פלטה 15. בוא נראה שאטל רן, בוא נראה את האורך. החמרנו קצת הסטנדרט. זה מתחיל מהחיצוני. ותגידו שתעשי שרואים הכל. מעולה, עכשיו תוכל ללכת. ועשינו 7 כמעט 6. מצוין. עוד משהו? רגע. תראה שזה, אבל זה מצרים עכשיו אני חושבת רק סתם. רגע. כמה אתה רוצה? 15, ואז כאילו את בחצית ראשונה. אני יכול לקבל לך את ה... זה? אפשר לקבל? כן. איתמר, במצלמה השנייה הפעלתי את ה... בסדר, לא משנה. 20% סוללה. בסדר. אני מצלמת? כן. כמה שזה יצלם עד שזה יחבר, הכל טוב. בסדר, יש את זה. טוב. עכשיו מוכנה לצאת. יאללה, אז תהנה. יש? זהו, יאללה, אז אני מתחילה. ספרי לי 15, 14, 13, ב-10 אני לא תצביע. סבבה, אני מתחילה. תגידי לי את זה. טוב. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
יאללה, עמית. יאללה, עמית. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. יאללה, עמית. יאללה, עמית. כנס. 8, 7, 8, 9, 10, 11, יאללה, עמית. 12. יאללה, תתחיל. 6, יאללה, עמית. 7, יופי, עמית. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יופי, עמית. כן, כן, כן. 11, עד הסוף, עד הסוף. 12, יאללה, עמית. יאללה, 3, 2, 1, כנס, עמית, כנס. עמית, כנס. 8, 13, זה קל, קדימה. יופי, עמית, יופי. יופי. יאללה, עמית. 16,
יופי. 17. טוב, עמית. תגיד, תגיד. 18. יפה. יאללה, עמית. 19. 20. יש לנו 40 אנשים. שב, לא? עמית, אתה רוצה מים? יש לך היום? למה? מה נשאר? עובדת סבבה? היה שעובדת לי קוצר. היה שעובדת לי קוצר. קצת, מה? לא. למה חילקת את הסרטון? אתה ראית כבר את הסרט, אתה יודע? כן. סרט תיכון. עמית. עמית. אצלי זה שנייה בערך לפני. כן. שלא יתבלבל. יפה, נשמע. קצת. אם אתה עושה 7 שניות הלוך חזור, תדע שאתה מתחת לשליש וחצי. תעשה ככה, כל הלוך חזור. אה, איפה אתה עושים כאן? עמית, אנחנו עושים לפי השעון שלי, כן? אז אני 5 שניות לפני, אני סופרת לך. אחת שלא תקבל סחרחורת. רגע, אז 5, 4, 3, 2, 1, תתחיל.
יופי, עמית. 8. 9. 10. 11. 12. יופי, עמית. יופי, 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 תמשיך. 13. יופי, עמית, תמשיך. 14. 'יאללה, עברת חצי. יאללה, עמית, יופי. יופי, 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 קדימה. 17. 18. יאללה, עמית, קדימה. יאללה, עמית, קדימה. יאללה, עמית, אתה לא עוצר. יאללה, קדימה, קדימה, קדימה. לא להוריד מהירות. קדימה. 20. יאללה, עמית. עוד 10. יאללה, עמית. 21. יאללה, עמית. יופי, יופי, יופי. 22. יאללה, עמית, קדימה, זה הסוף. קדימה, קדימה, קדימה. 23. יופי, עמית, מעולה, מעולה. 24. יאללה, עמית. יאללה, ביטון. יופי, יופי, עמית, מעולה. 5, עוד 5. יאללה, עמית. יאללה, תן. יופי, עמית, מעולה. יאללה, 26. 27. יופי, עמית. יאללה, חיה. 28. יאללה, עמית. 29. יאללה. עוד 1. יאללה, עמית. קדימה. 3, 23. 22. כן, כן, זה גם... השעון הזה הוא שנייה. יפה, איתמר. זה היה חשוב, הייתי מדבר מהחשוב. יאללה, ביסט. יש לך דקה ו-20, כן? זה עד 17, נכון? איתמר. כן? שלא... תכתוב לו כאן כל פעם את המשקל. לא חייב. צריך להגיד את המשקל. לא, אפשר, מומלץ להצהיר. איתמר, אתה יכול להוציא את הטלפון הזה? שלא להסתיר. אתה רוצה שאני אצלם? אני יכולה עכשיו, כן, תצלם שנייה, אני רק רוצה לראות שזה בן 17. ביטון, יש לך עוד כן, חצי 17. דקה. עמית, עוד חצי דקה. איתמר, אני לא יכולה לשים עכשיו מצב טיסה אצל עמית, נכון? לא נראה לי. כן. פשוט לנתק מתקשרים, תתקשרו אליו פעם. תתקשרו אליו? כן, אבל זה לא וואטסאפ. לפי מי שזה היה נראה. תתקשרי ממך אליי. לא. מי אבל- זה? לא, אין בעיה, אני שואלת אם אפשר לעשות מצב טיסה בזמן שאני רוצה לעבוד. לא משנה, מקסימום מתקשרים. יאללה, מה חסמים?
יאללה, עמית. יאללה, עמית, חזק. יופי. חזק, עמית, אתה יכול. עמית, אבל זה גם חשוב שיהיה לך משקל, אז תחשוב על משקל שאתה 100% עושה. יאללה. יופי, עמית. יאללה, אתה יכול. יופי, עמית, יופי. היה. עמית, תנסה לא לצאת מהפריים, כי אני... יאללה, עמית, חזק. יופי. יופי, עמית. יופי. יאללה, עמית, חזק, יופי. חיה. רגע, עכשיו צריך לצלם את ה... יאללה. בוא נתחיל לפרט. לאט לאט, בוא נראה. 0-5. כן. תראי את עמוד 20. עמוד 20. של רוג.
2.5. רואים את ה-2.5? כן, כן, רואים. 2.5. גברתי. 5. 5. סבבה. 10. 10. מה זה משמעותי? אני לא עושה את ה-5 15. ו-15. לדעתי, עכשיו צד הקומפלקס שני. הזה היה קצת יותר טוב מהקודם, היה לי איזה רגע של 0.5. טיפה, פה עכשיו עשיתי לך. 2.5. 2.5. כן, כן. 5. רואים. תמיד יש מה להגיד. ההחלטה הזאת. פתאום עושה סמים, עניינים. סתם, פתאום, אף אחד לא אומר את זה. זה בטוח שלא. 10. בוא'נה, הפלטות כאן נוראי. טוב, 15. רואים? ובצד השני עוד 15. בוא נחשוב שנייה. תראי כאן את המוט 20 וזהו. מה שזה אותו מוט מהצד השני. כן. צריך עוד משהו? לא נראה לי שחסר משהו. מטר עשינו, מי אתה חייב? בטח, הצגנו. לא צריך. תראה מה שצריך, נצלם הכל. 1.25. תגידי על המשקל האחרון שנכנסתי. 116. 116 קילו, ובמשקל האחרון. צילמנו את כל הזה, זהו? עמית, אני עוצרת. כן. סטופ. רגע. סטופ. עכשיו שוב.